סע. אוקיי. הזמנו פיצה מירון כי זה כשר. כשר וטעים לפסח. הם שטודניקים, כן? מביאים קולות חמות, לא מביאים תבלינים. כן, אחי. יש להם איזה פוסטמה על הטלפון שבא לך וקרתה להרוג אותה. שערורייה גדולה. אמרתי, וואלה, ניתן להם צ'אנס אחרון, הפעם, וואלה, נדבר איתו, מכיר את הבן אדם, הוא גבר. אמרתי, ניתן לו צ'אנס. ניתן לו צ'אנס לפיצה שלנו מירון. הפעם הוא מפשל חלאס, אחי. זה לא נותנים ממנו יותר. קיצר, וואלה, בן אדם הגיע, וזה אחרי שעה ורבע. ושעה ורבע, אחי. שהוא נסע של למוצב משא אחר. ומתן, אחי. לא, נסע למוצב אחר וזה. נסע למוצב אחר, אחי. אחרי שעה ורבע הגיע הבן אדם. פיצה כולה שרופה. אוקיי, כולה שרופה. בלי בולגרית, ביקשנו בולגרית, אין בולגרית, כרגיל. ואמרה שהיא תביא תבלין לפיצה, זה רוטב שום וזה, לא הביאה. אוקיי? והדובדבן שבקצפת, זה ההוכחה הבאה. אני בא ככה להתפנק על המשולש. שימו לב, זה נראה מגרה, נכון? כן, זה נראה מגרה, רק מה... בוא נראה את זה בצילום, תביא שנייה. שנייה, צריך לשחק עם הפוקוס, אחי. רגע. נו, רואים את הטלבץ או לא? שנייה. הנה, עכשיו זה. אני ארים אותו רגע. שנייה. איך, מגיל, מה אתה עושה? אנשים ישנים פה אבל. שטוב. מה אתה נוגע בזה? מגיל, איך, איך הוא נוגע בזה, אחי? הנה, רואים את הטלבץ? לא רואים אותו. שטוף ידיים, לך שטוף ידיים. שטוף ידיים, מגיל, שטוף ידיים. שטוף ידיים, יא בן זונה, שטוף. אחי, אל תיגע בפלאפון מהיד שלך, תביא את הפלאפון. תביא את הפלאפון, אחי. לא שטוף ידיים.